הרב הנחלילי לומר כמה דברים. ברשות ראש הישיבה, הרב חיים סבתו, רבנים, טוב, נתחיל בסיפור מהשבוע. השבוע היה כינוס של כ-30 רבנים שהשתתפתי בו, והכותרת של הכינוס הייתה שלרבני קהילות אין רב. הרבה מרבני הקהילות גודלים בלומדים בכוללים. לומדים בכוללים, מסיימים את הלימודים שלהם, אבל אין להם איזושהי דמות גדולה של רב, שהוא גם רב גדול וגם בקי, והיה ויכול להכשיר את רבני הקהילות. וכל הכנס עסק בעניין הזה, איך ליצור את החיבור הזה בין רבני הקהילות לבין גדולים שיכולים להכשיר אותם בתוך התהליך הזה של רבנות הקהילה. ונזכרתי שלפני שנים, כשהייתי בחור צעיר, ישבתי פחות או יותר באזור של מנהל הישיבה טל, והגיע לפה הרב צפניה דרורי, שהוא עדיין היה הרב של קריית שמונה וגם ראש הישיבה, ישיבת ההסדר שם. והוא עמד פה ואמר שהמיוחדות של ראש הישיבה שלנו, אין הרבה ראשי ישיבות כאלו, שהוא גם היה רב קהילות, וחוץ מהגדלות הגדולה שיש לו בענייני היד פשוטה ולימוד הרמב״ם, אז זה משהו שהוא דבר גדול ומיוחד אצל ראש הישיבה. ובאמת בתחילת הדרך שהייתי פה בישיבה, אז ינקנו בעיקר את השיעורים הכלליים של הרב. עד היום יש לי את הסיכומים, שיעור א' עד אני חושב שיעור ה', השיעורים הכלליים. אבל במשך הזמן כשנכנסנו לרבנות בקהילה, אז התחלנו לגלות באמת את היניקה הגדולה הזאת, המיוחדת הזאת, שבהמשך אני ככה אנסה קצת לספר. אני גם לא הייתי היחיד, יש הרבה רבני קהילות שהם בוגרי הישיבה שהגיעו, לפני כן ישב לידי הרב דוד ז'אנו, ואני זוכר את הרב של תלמון, בזמנו הרב של תלמון, היום רב המשטרה, הרב ברכיהו שהיום מגיע, הרב של בירות יצחק, ועוד ועוד בוגרי ישיבה שהיו מגיעים, והם מגיעים לראש הישיבה והיו שואלים אותו שאלות בדרכי הנהגת הקהילה. כשהיינו מגיעים לפה, אז הרבה פעמים זה היה או אחרי מנחה או אחרי שיעור כללי, ואז יש זמן שהרב היה יושב, היה טור, היה ככה כמה וכמה חבר'ה שמחכים לשאול את הרב שאלות. הטור הזה היה בו תור, כן? הרבה פעמים הרב היה יושב, אם היה מגיע רב קהילה, אז הוא היה קורא לו, היינו מקצר לנו את התור, והיינו יושבים ראשונים, אז זה לא היה נעים כל כך, מיוחד שאני בכלל הייתי בדרך כלל בישיבה גם ככה, לא הגעתי במיוחד בשביל ככה לשאול. אבל הוא הבהיר לנו את המסר הזה של החשיבות שבהנהגה קהילתית ובפסיקת הלכה למעשה. יש בסופו של דבר לשבת ולשאול עכשיו על השיעור הכללי שאלה, שזה דבר חשוב מאוד, אבל יש שאלות של הלכה למעשה, וכשיש הלכה למעשה אז צריך להקדים אותם. וכך הוא היה נוהג, וכך הוא גם חינך אותנו בנקודה הזאת. אז אני קצת אתן כמה וכמה סיפורים, שתדלתי ככה כשרשמתי לעצמי נשמור על זה שהסיפורים היו סיפורים כלליים של כלל הקהילה ולא כל מיני סיפורים, התמודדויות כאלו ואחרות שהן יותר אישיות ויותר מכוונות לאנשים מסוימים. אנחנו מצולמים וכולי,
נשמור על הדברים ככה שיהיו ברמה הכללית. כשהגעתי לקהילה, הגעתי לקהילה לפני כ-15 שנה, גיליתי קהילה שמשוסעת ברמת המנהגים שלה, בלל של מנהגים, למרות שהיא הקהילה היה ותיקה בשואם, אבל אולי דווקא בגלל שהיא הוותיקה, אז בתחילת הדרך התכנסו אליה כל מיני אנשים שהם היו מעורבבים במנהגים שלהם, וכל אחד נשאר עם המנהג שלו מהשכונה שבה הוא גדל, וככה זה נשאר. נשאר, כשהיו שואלים, כשהייתי שואל, טוב, מה את הזקנים של הקהילה, מה נהגו בהתחלה? אז כמסופר בבדיחה הידועה, המנהג היה בעיקר לריב ולהתווכח. מה המנהג? אז זה המנהג, להתווכח. טוב, מה עושים עם הדבר הזה? אחד הדברים הראשונים שהייתי כבר בשבת הראשונה, אתה מגיע וקבלת שבת, אז קבלת שבת, ממש שני אנשים עומדים אחד מול השני, אחד עומד מול הארון קודש, והשני מול היציאה, השלישי בכלל יושב, וכל אחד, זה קם עכשיו רק בבוי קלה, והשני מתחיל, הוא כבר הרבה לפני כן, וכל בית הכנסת נראה כזה מוזר, ואני גם לא יודע מה לעשות. הדבר היחידי זה שאני גם עומד מול הארון, לא עומד מול הארון קודש, אז לא נורא כל כך, אבל מה עושים בסיטואציה הזאת? ועוד הרבה הרבה דוגמאות כאלו. די מהר הגענו לתשעה באב, אני הגעתי בתמוז לשואה, לקהילה, וראיתי מה קורה בתשעה באב. אז היה תמיד מחלוקת מה עושים עם התפילין, כן מניחים בבוקר כמו מנהג בית אל, או שלא מניחים בבוקר, מניחים רק במנחה, ומלחמת עולם. אז הגעתי לראש הישיבה, ישבתי איתו, עשיתי רשימה, לאט לאט גיליתי עם מה אנחנו צריכים, עם מה אנחנו צריכים להתמודד, וישבנו עם רשימה, לנסות ולהבין את היסוד. בסופו של דבר יש גם עניין של הכבוד של בית הכנסת, איך הוא נראה, וגם יש בסופו של דבר איסור, לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות, שראשי נותן את היסוד של הדין הזה, שהוא יסוד שלא תראה התורה כשתי תורות, נראה כאילו יש פה שתי תורות בתוך בית הכנסת, כמו שכותב הרמב״ם, היסוד השני זה יסוד של מחלוקת. בסופו של דבר זה יוצר מחלוקת וממשיך את המחלוקת. ואי אפשר לנהל קהילה, וגם לא ראוי, שכך יהיה בתוך קהילה אחת. אז ישבנו. ולקחנו דברים אחד אחד. אז אם פתחתי בסיפור הזה של העניין של העמידה או ישיבה או לאיפה מסתובבים, אז הרב אמר פה זה באמת נראה בצורה לא ראויה, זה נראה מחלוקת. נכון שפה בישיבה חלק עומדים וחלק יושבים, אבל בסוף של דבר כשמגיע בוי קלה כולם מסתובבים במקום אחד. יש פה איזשהו מנהג מכוון. שאלתי אותו על זה. אז הוא אמר, יש הבדל בין שחלק עומדים וחלק יושבים, ובאמת למשל תפילת ערבית של שבת, ספרדים לא נוהגים לעמוד בקדיש אם הם כבר יושבים, וככה קורה בימות החול, אבל בערבית של שבת יש כאלה שנוהגים לעמוד לפני הקדיש, בגלל עניין קבלי יותר שקשור בקבלת רוח על פי הארי, אז יש כאלה שעומדים. שאלתי אותו, עומדים, יושבים? הוא אומר, לא משנה, זה לא משהו שניכר שיש פה מחלוקת. אנשים יושבים, חלק עומדים, זה לא דבר שניכר כמחלוקת, לא ניכר כשתי תורות. יש מישהו מחמיר לעמוד, קבל תוספת רוח, בסדר? ויש כאלה שיושבים כמו שהם תמיד יושבים. אבל לעמוד אחד מול השני בקבלת שבת, זה נראה דבר שהוא לא ראוי, ולכן צריך לקבע. באמת במקום הזה קיבלנו את ההלכה, את המנהג. אותו דבר גם לגבי תפילין של תפילין בתשעה באב, אז גם כן קיבלנו את ההלכה בבית הכנסת. בעניין הזה קבענו שאנחנו מניחים בבוקר. ודרך אגב, בשני המקרים הללו, הפסיקה הייתה, מה שאני הכרעתי בקהילה, לא בהתאם למנהגים בישיבה, לא בהתאם למנהג של ראש הישיבה. כי הישיבה עם הרב לא הייתה מה פוסק הרב, אלא על הדרך של ההנהגה. האם במקום הזה נכון להנהיג איזשהו מנהג אחד, או שבמקום הזה נכון לתת איזשהו מרחב, כי זה לא משהו שניכר כמחלוקת. זה היה הנושא, הנושא היה ללמוד את דרכי ההנהגה בקהילה, לא עכשיו מה הרב פוסק. וזה מה שלאט לאט למדתי, שזאת צורת השאלה, זה הנושא. הנושא זה, בסוף אתה צריך להנחיל את זה בקהילה שלך, אתה תנחיל בקהילה שלך מה שאתה חושב שנכון בפסיקה, אבל
מה דרכי ההנהגה? וזאת הייתה, זה היה הדיון. המעמידה בעשרת הדיברות, היה לנו את אותו דבר, וזה מוכר כבר בישיבה, אז אני לא אתעסק בזה. מצד שני, היה לנו דוגמה אחרי כמה שנים של מנחה של יום חול, שהתפתחה אצלנו מנחה מוקדמת, באולם של בית הכנסת, נקרא לזה ככה, באולם של בית הכנסת התחלנו כולל בוקר, שהתחיל משעה 9 עד שעה 12:30, התחיל כשיעור אחד, אחר כך התפתח, וזה לא היה שיעור רק שלי, התחיל כשיעור שלי, אבל אחר כך זה התפתח, הגיע, יש לנו כולל אברכים, התחילו ללמד שם, באמת זה הפך להיות הזמין כולל שכל, שהרבה מאוד מקהילות שואה מגיעים לשם, ובסוף היה מנחה. המנחה לא היה מנחה שקשורה לבית כנסת שלי, היו שניים, שלושה מהבית כנסת שלי, אבל זה היה כלל קהילות שואה. יש שם ספרדים, יש שם אשכנזים, יש כמה מרוקאים, יש שם כל מיני, כל העדות והעניינים. ואז עלתה שאלה, רגע, עושים מנחה, מה, איך מתפללים? מתפללים מנהג המקום, מנהג המקום, אבל שם יש שניים, שלושה ספרדים שהם מהמקום. האם זה צריך, לא צריך, מנהג המקום? אמרתי, נשאל את הרב. הגעתי לראש הישיבה ואמרתי לו, אני ידעתי שהוא מצד אחד, העניין של מנהג המקום, מנהג חשוב. מצד שני, אחת הנקודות המשמעותיות אצל, בפסיקה של הרב ראש הישיבה בעניין המנהגים בכלל, בפרט בענייני נוסחים, כמו שאנחנו גם רואים פה בישיבה, זה שאם מגיעים התקבצות מסוימת של, אנחנו נוצאים בכלל בדור של קיבוץ גלויות, שזה אפילו תשובה גם בשיח נחום וכו', בדור של קיבוץ גלויות, אם התכנסו לתוך קהילה ועכשיו שואלים מה המנהג, הדבר הנכון זה להניג שמנהג המקום יהיה שאין מנהג, או במילים אחרות המנהג הוא בהתאם לחזן. וכך נכון שיהיה. וזה משהו לכתחילה, שכשישבתי איתו, הוא אמר, זה הדבר שנכון. אז נכון, כשאתה נמצא בבית כנסת ויש, זה בית כנסת ספרדי, זה מנהג המקום, אז זה מנהג המקום. וכשמתכנסים ויוצרים איזשהו משהו חדש, ופה זה באולם של בית הכנסת, זה לא מניין של בית כנסת, נכון שהצורה של המניין תהיה כמנהג החזן. וככה הנהגנו שם בהתאם לדברים שהוא אמר, ובעצם יצא לנו פה חילוקים שונים. חילוק אחד, אם זה לעמוד או לשבת עכשיו בקדיש, זה לא משהו שנראה כמחלוקת, זה לא עכשיו ויכוח האם חובה לעמוד או לא חובה לעמוד, יש כאלה שעומדים, יש כאלה שלא עומדים, זה נראה כאיזושהי התנהלות התנהגותית, ולכן אפשר לתת לזה את המרחב שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה, זה לא נראה כשתי תורות. יש דברים מסוימים כמו תפילין בתשעה באב של חלק יניחו וחלק לא יניחו, או איך עומדים בקבלת שבת, או האם עומדים בעשרת הדיברות או לא עומדים, שזה נראה כמחלוקת וצריך לקבע מנהג. ויש דברים שהם כיוון שמתכנסים ביחד לאיזשהו קהילה אחת עכשיו, אז ששם נכון בעצם ליצור מצב שהמנהג יהיה שכלל המנהגים, שכותב ככה הרב חייא, הוא כותב בשו"ת טל חרמון, אני לא זוכר שם עכשיו כרגע אם הוא מזכיר שם את ראש הישיבה, אבל בהחלט זה מהאווירה של ראש הישיבה. כשמראש קבעו מייסדי היישוב בבית שבית הכנסת יהיה מיוחד לכלל היישוב, ספרדים, אשכנזים ותימנים, וזה היה בית כנסת שם, בתלמון, ושליח לציבור התפלל כי מנהג אבותיו, נראה שאין בזה משום לא תתגודדו, שהרי הקהילה קמה על בסיס ההכרה והידיעה שכל אחד מן המתפללים יוכל להתפלל כפי נוסח אבותיו. זה המנהג של המקום. זה עמדת היסוד שהנחיל בשיח שלנו ראש הישיבה במקרה הזה. דוגמה נוספת לכללים הללו, שנראה שגם הרוח של הדברים ממשיכה איתנו הלאה, קרה לי למשל בשנה האחרונה, ראש הישיבה כבר לא נמצא, אבל רוח הדברים, הקורונה יצרה ככה את ההשפעות שלה בבתי הכנסת, בין השאר גם אצלנו, וכשהתחלנו לחזור, אז בפעם כבר השלישית, או לא זוכר הרביעית, התפילת מנחה בהתחלה בימות החול הייתה קשה, אז בסופו של דבר תמיד הייתה תפילת מנחה, אבל אם בזמנים, אתם יודעים שאצל הספרדים יש פתח אליהו ואחר כך יש קורבנות, ככה עד שמגיעים לאשרי יש איזה 12 דקות לפחות של תפילת מנחה, וככה אחרי הקורונה מה שנקרא, אז אחרי פתח אליהו יש קדיש על ישראל, לא היה עדיין עשרה. טוב, אז אחד מה
מבוגרי הקהילה, יש בה, אתם יודעים שכל פעם שמוציאים סידור צריך להראות שהרי זה חדש, אז בסידורים האחרונים, בסידורי הספרדים לאחרונה, נוסף עוד משהו על, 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 על פתח אליהו בסוף בסוף, איזה מין בקשה שנמצאת מהזוהר, יהיה ראווה זה נקרא, אז כתבו שם יש מוסיפים, מי זה יש מוסיפים? עכשיו אנחנו מוסיפים, ונוסף חדש, ראי זה חדש, אז טוב, נמצא בחלק בסידורים החדשים, אין מניין, מחכים שעוד איזה אחד, שתיים ייכנסו, אז בינתיים קרה יהיה ראווה. קרה יהיה ראווה שעוד עוד דקה, שתיים נמשוך. בסדר, אני הגעתי, ראיתי שקוראים את זה, אמרתי בסדר, או מחכים למניין, גם מה יעשו, יקרו פרק תהילים, יקרו את זה. אחרי שבועיים זה כבר הפך להיות מנהג מקובע בבית כנסת, זהו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם הגיע עכשיו מישהו והתחיל פתח אליהו, יש מניין כבר. ולא אמרו יהיה ראווה, וואו, איזה חבל הזמן, התחיל מישהו לצעוק, לא אמרתי יהיה ראווה! אמרתי, יו, עד כאן. ואז עצרתי אותו, אמרתי, אצלנו בבית כנסת עכשיו, אסור להגיד יהיה ראווה. וואו, נבל, מה אסור להגיד יהיה ראווה? אמרתי, זהו, אחרי התפילה נדבר. ואז אחרי התפילה ישבנו, דיברנו על ההבדל, אמרתי לו, תגיד, לפני חודש אמרת? אמרה לי, האמת שלא. אמרתי, אז מה קרה עכשיו? יש בעולם, נקרא לזה החוזרי בתשובה, הרבה פעמים שיש עניין שכל דבר שמוצאים, עושים אותו ומוסיפים אותו ומוסיפים אותו ומוסיפים אותו, וככה זה הולך ומתגבר במהלך הזמן. אז שאלתי אותו, עד עכשיו לא אמרת, מה קרה שם? בסדר, אבל זה בקשה, מה? זה לא בקשה טובה? אמרתי לו, כן, אבל אפשר להגיד גם מי שברך לחיילים, אפשר להוסיף הכל, להגיד כל פרקי הטילים אפשר להגיד. אבל זה אתה יכול להגיד בבית, זה לא נוסח שאתה צריך עכשיו לשנות את מנהג, יש לנו מנהג, לא משנים כך את המנהג אם אין סיבה לכך. אז למה הרב לא אמר לי לפני כן? אמרתי, לפני כן, זה לא היה מנהג, סתם, אמרת משהו, כשלא היה מניין, אמרת משהו נוסף. אז זה לא משהו שנתפס כמשהו שמתעכבים עליו, אבל עכשיו זה הפך להיות משהו שמתעכבים עליו, זה יוצר מחלוקת, הוא אומר, הוא לא אומר. אז עכשיו אנחנו קובעים אמירה ברורה שאנחנו לא אומרים, לפחות כשיש מניין. וזו החלוקה בין כל מיני דברים שהם נעשים, אבל הם התנהגותיים, שזה בסדר, לבין דברים שהופכים להיות כבר מחלוקת, ויוצרים מחלוקת בקהילה שצריך לעצור אותם. ספר שאחרי כשנה פחות או יותר שקיבלנו, פחות או יותר בשנה הראשונה, קיבלנו כמה וכמה דברים בקהילה כדי שבאמת הקהילה תהיה יחסית אחידה, עשיתי איזשהו שינוי באחד מהעניינים, באחד הנוסחים, וקיבלתי שיעור מאוד מאוד חשוב, אך שיעור לא קל. נספר אותו, אחר כך שאלתי אז את ראש הישיבה וקיבלתי שיעור עוד יותר חשוב בעניין הזה. הגיע יום כיפור, יום כיפור ראשון שהייתי בקהילה וראיתי את הפער העצום שיש בין תפילת שחרית, תפילת מוסף, תפילת מנחה לבין כל נדרי וערבית שלפני ותפילת נעילה, בערך פי 4-5 כמות של אנשים שמגיעה, מלא אנשים בחוץ, בית הכנסת כמובן מפוצץ, ויש הרבה מהעולם המסורתי שמגיע לשתי הנקודות הללו בתפילות יום כיפור. יכול להגיע ל-200 אנשים שנמצאים בחוץ, הם לא נמצאים, הם מחכים לתקיעת השופר, כן? וכן הלאה. טוב, ואחת קרא לזה החוויות המופלאות שגם מעוררות מאוד אצלנו ב נוסח אצל ספרדים, גם אצלנו בישיבה, אומרים את זה בשחרית של, שחרית של יום כיפור, זה הוידוי של רב ניסים גאון, שהוא וידוי ככה מאוד מאוד מפורט ומאוד מאוד מעשי ומאוד מאוד, מאוד מאוד נוגע אצל הרבה אנשים. וחשבתי לעצמי שחבל מאוד שכבר מגיעים כל כך הרבה אנשים בערב יום כיפור, תפילת ערבית, מפספסים את הוידוי הזה שבאמת יכולים להתחבר אליו יותר מאשר רשמנו בגדנו, שזה משהו כזה כללי ופחות מתחברים אליו. ושנה שאחרי זה אמרתי לעצמי, אנחנו נעשה שינוי. נעשה שינוי, סך הכל העניין של הוידויים, יש מספר וידויים שצריך להגיד ביום כיפור, אבל הנוסח, אם אתה תגיד קצר או ארוך, זה חופשי. וראיתי שגם הרב עובדיה מצדד בדבר הזה וגם הרב אליהו מצדד בדבר הזה להעביר את זה לתפילת ערבית. ראינו לזה גם צדדים טכניים, סך הכל תפילת ערבית היא תפילה יחסית
קצרה אצלנו, ואילו תפילת שחרית ומוסף תפילות ארוכות, אז אם אנחנו נקצר קצת תפילת שחרית ונעריך קצת בערבית, זה גם טוב. אז זה גם הסיבות הטכניות, ופחות או יותר, לפני יום כיפור הודעתי לקהילה שאנחנו עושים שינוי, הסברתי גם למה, וזהו, אני עליתי לתפילת ערב כיפור, ואמרתי, וידוי של רב ניסים גאון וכולי, סיימנו תפילת ערבית, אחרי תפילת ערבית, אצלנו אנחנו נוהגים לעשות שיעור של כשעה, בדרך כלל בשבת, אנשים הולכים הביתה, יש להם מה לעשות. ביום כיפור אין הרבה מה לעשות אחרי תפילת ערבית, והרבה אנשים מסתובבים אחר כך ברחוב, וכל הרוח של יום כיפור נופלת שם, אז אנחנו עושים שיעור של שעה, ואני ככה מסיים את התפילה, ואנחנו מתארגנים ככה לשיעור, ומגיע אליי אחד מוותיקי הקהילה, ונקרא לזה גם התקיפים במובן החיובי, ונזעק, איך הרב שינה את הנוסח? מה הולך להיות מחר? מחר לא הולך להיות וידוי של רב ניסים גאון, כך שמעתי שהרב מתכוון ל... וזמנתי לו, תשמע, ככה דיברנו, כן, יש פוסקים, עובדיה, רב אליהו, גם כן מצדדים בזה וכן הלאה. אין אפשרות לשנות, לא יכול להיות שאפשר לשנות, איך הרב משנה את הנוסח וכולי וכולי, נוסח של יום הכיפורים, והבנתי לאט לאט, תוך כדי דיבור שלקחתי ממנו, משהו מאוד משמעותי מהיום כיפור העכשווי שהולך להיות, מחר בשחרית לא יהיה לו שחרית. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני, כיוון שאני מתפלל בנץ, מתפלל שחרית, אני אהיה גם, רב ניסים גאון גם בשחרית. אצלי פחות בנץ, במניין הקטן יותר, הוא מתפלל שם. הוא החזן של מוסף של יום הכיפורים אצלנו. וככה היה, ואז הבנתי שעשיתי פה אולי איזושהי טעות, אתה צריך להבין אותה. ואחרי החגים הגעתי לראש הישיבה וסיפרתי לו, ואז הוא אמר לי, תגיד לי, איך העברת את זה לקהילה? אז אמרתי לו, העברתי את זה לקהילה במלחל הערבית באמצע השבוע, באחד הימים בשיעור, אמרתי שהסברתי ואמרתי שזה מה שנעשה. אז אמר לי, תראי, לשנות נוסח, גם אם זה משהו שמבחינה הלכתית אפשרי וכו' וכו', אפילו יש רבנים שמצדדים ופוסקים וכן הלאה, לשנות נוסח, לשנות התנהגות ומנהג של הציבור שהוא רגיל, זה לא דבר קל. אפשר לעשות אותו. אבל בשביל זה אתה צריך לעמוד בשלושה תנאים. מה עם שלושת התנאים? אז הוא אמר, אחד, אתה צריך לגייס את הציבור ולרתום אותו לסיבות. לרתום אותו, ממש להגיע למקום שהציבור יספוג את ה... אם אתה חשוב לך העניין של הציבור המסורתי שמגיע בערב יום כיפור, והחשיבות הזאת של לחבר אותו וכו' וכו', אתה צריך שהציבור יהיה ספוג בזה. אתה צריך להגיע למצב שהציבור יהיה במקום בדיוק כמו שאתה נמצא. זה אחד. שניים, אתה צריך לבסס את זה מבחינה הלכתית, שהבסיס ההלכתי יהיה מאוד מאוד ברור לציבור. ודבר שלישי זה לעשות מזה רעש גדול. אם זה לא הגיע לאחד מראשי הקהילה וותיקי הקהילה, לא הגיע אליו עד שהוא חווה את זה בערב יום כיפור, עשית טעות גדולה. זה היה חייב להיות שהציבור מוכן לזה כבר מראש, ודאי הציבור, נקרא לזה, המרכזי בבית הכנסת, ואם יהיה למישהו בעיה, אז אתה תדון איתו לפני יום כיפור, תשב איתו וכן הלאה, ותראה איך בסופו של דבר, איפה זה הולך. ואת הנקודות הללו יישמתי די בזמן קצר אחר כך, במקרה אחר שהיה אצלנו בקהילה, שבאמת שפחדתי עד השלב הזה לגעת בו. זה היה חצי קדיש, ויכוח על חצי קדיש בתפילת ערבית של יום חול. מה הכוונה? אצל האשכנזים אין חצי קדיש לפני התפילה, אומרים וברכו ואומרים ברכו. אצל הספרדים אומרים חצי קדיש, אומרים שלושה פסוקים, כן? ואחרי שלושה פסוקים אומרים חצי קדיש, ואז והוא רחום וברחום. טוב, אבל כל זה כשמתחילים ערבית. אבל אם לפני כן היה שיעור, ואחרי השיעור היה קדיש על ישראל, אז פה הרב עובדיה אומר, כיוון שכבר אמרתם קדיש על ישראל, אז אין מה להגיד עכשיו אותם חצי קדיש, אפשר להגיד והוא רחום וברחום. אצלנו בקהילה, עוד לפני שאני הגעתי, היה שיעור קבוע פעם בשבוע של הרב ניסים פרץ, ראש ישיבת בית אל בבני ברק, מקובלים. הוא היה מגיע אלינו פעם בשבוע והיה מלמד קבוצה מסוימת, לא יודע כמה הייתה גדולה, אבל קבוצה מסוימת קבועה במשך שנים,
והוא הנהיג בבית הכנסת, שאומרים קדיש על ישראל, אחר כך אומרים שלושה פסוקים, ואחר כך חצי קדיש ומתחילה התפילה. בקיצור, אומרים שני קדישים. וזה יצר, כשאני הגעתי לקהילה, ראיתי שלפעמים נוהגים כך, לפעמים נוהגים כך, תלוי בחזן ותלוי מי שבא לו, וזה יוצר הרבה פעמים מחלוקת, עד כדי כך שאחד עולה, לפעמים מחליטים מי יעלה כדי, כן, אחד שרוצה לקצר, אז מנסה ככה, כן, ויאמר לקוצרים השם עמכם, אז הוא הולך, מביא חזן שיודעים שהוא פרו, בלי קדישים, ואחרי זה הוא צועק בצד השני, היה לנו זקן אחד מזקני הקהילה שהיה מקפיד על המנהג הזה שהרב ניסים פרץ, כל אחד שהיה עולה היה צועק קדיש, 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 ואם הוא היה ממשיך ברוך הוא היה ממשיך לצעוק קדיש, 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 ולא היה עוזב אותו. ומה עושים עם זה? טוב, אז שלושת הנקודות שהרב אמר, אנחנו, זה מה שעשינו. אני בשבת הכרזתי שאנחנו הולכים לדבר על זה השבוע, הולכים להעביר, אני הולך להעביר כמה שיעורים במשך השבוע, עד שנגיע למסקנה הלכה למעשה בסוגיה הזאת, והודעתי על זה בשבת, אנשים כבר הבינו, וואו, הולך להיות פה הכרעה, זה בטוח מאוד, ניסו להבין איפה אני הולך, אמרתי, שמע, אנחנו נלמד, לא יודע איפה אני הולך, מה הכיוון, מי הולך לנצח פה במלחמה הזאת, ובאמת עברנו, למדנו את סימן נ"ה, למדנו את היסודות של הקדישים ואת העניין של ריבוי קדישים, מתי כן, מתי לא וכו'. ואחרי דיון שהיה במשך השבוע, שאליו הגיעו רבים, זה כבר היה טוב, של השיעורים של מנחה וערבית, פתאום הגיעו קבוצה גדולה. אז בסוף הגענו להכרעה, ההכרעה הזאת התקבלה, וראיתי את הפער, שלמרות שלחלק בציבור הדבר הזה היה קשה, אבל קיבלו את זה. קיבלו את זה למה? כי עשינו תהליך ועשינו רתימה ועשינו הבנה גם שחייבים להכריע, ולכן הדבר הזה התקבל. שהזמן הוא קצר, אז אנחנו נחתוך, יש עוד הרבה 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 סיפורים, הרבה עקרונות שלמדנו מראש הישיבה. אני אסיים בדברי רשב"י, מסכת ברכות בדף זין, גדולה שימושה של תורה יותר מלימודה, שנאמר פה אלישע בן שפט שרצק מים על ידי אליהו, למד לא נאמר אלא יצק, מלמד שגדולה שימושה יותר מלימודה. אז ביום ראשון האחרון כשישבתי עם הרבנים והצרו על כך שלא היה רב שהם זכו לשמש ברבנות, אז שמחתי על חלקנו, הרבנים שגדלו פה בישיבה שלנו, הודיתי לבורא עולם שזכינו שהיה לנו בישיבה רב, לא רק ללמוד ממנו אלא גם לשמש אותו בקהילה, ברבנות הקהילה.